קוראים לי גדולנוג, החילזון, אני אולי האחרון שמחרסם לאט את החסה. איני מבין בשום פנים לאן כולם ממהרים, ריצה לקראת חשד יודע מה. אז גדולנוג החילזון אומר שקצת פחות זה קצת יותר, צריך לנגוס מן החסה וקצת לזחול בחזרה. בעידן הזה ישנו תחביף שפירושו הוא להאיץ, כולם כאן מאיצים ומאיצות. עבודה, הליכה, מכוניות, זמן קריאה וקצב, אורגזמות, ילדים ובעיקר זה את זאת. גם לחילזון פשוט מובן שיש לנוע עם הזמן, לנוע מילא, למה למהר? אז גדולנוג החילזון אומר שקצת פחות זה קצת יותר, צריך לנגוס מן החסה וקצת לזחול בחזרה. אז מה אני אומר, רעי? אסור לרוץ יותר מדי, אפשר בקונחייה בזמן קריב. אך אם נרוץ מהר מהר, אז כל החסה תתפורר, לכן כדאי גם פעם להקשיב. כשגדולנוג החילזון אומר שקצת פחות זה קצת יותר, צריך לנגוס מן החסה וקצת לזחול בחזרה. צריך לנגוס מן החסה וקצת לזחול בחזרה.